Who's taking a crap water from the fish? ובעקבותיה מצעדו המלכותי של הערבים. מלוכה במלכות החיות. המלך פרש ובן נולדה לרמון מי ירש, ובמי הופקדו סמכויות השלטון. אימנו, האם נפל לפעמים כוש? האם הוגלה לארץ כוש? או שמא על כתרו ויתר, בעלת הסותר את דברי הימים הקובעים, כי אם לא אולץ אין שליט מתפטר. עם יום פריצתו של פרוטר, התפשטה שמועה כי המלך דח, ונישאה על גבי כנפי נשר, מנהר לנהר, מבין לסך, קשרו על המלך קשר. יועצם חשוכי של הרחיש, אבל גם השמועות לא שכח, להביאו צבא תהודה. אי לכך, הופיע המלך מולעם בעדה, ונשמע שהוא כלל לא נודע, ואז התוודה. מיום שירשתי את קטר אבי ונרדמתי לעול השושלת, סבבתי מאוד מתכונת הרבי, החובש רחמה כשרץ. כי אתה מהדעתי, איני כמצדת. ולכן אני אאלץ לעבוד בשיחה שלי קודם כל מלכתי ממוסר, ואשלוט במרבץ המלוכה בעזרת בסיסי השכר של רודם ערובי מרזק. ושאגתי בכל שעובר גם חדשים, וכדי להרשים אף פנק כרשים, אין מספר לחיות שטבחתי. זה היה מנהגים שמלכתי. אך בלילה אחד ירחי, אין איתן לרוחי המקום ירץ. ונזכרתי במלך שלמה, אשר תמיהו כהן, בספרו הרודה, פרק ט', כך כתב, ואני מצפץ, כי לחרב חי שמותו מן הארגי המת. ושאלתי, האם חיים נחיים בין סמוי לדימוי הם חיים? ופסקתי אפרוש, וחשתי מיד תקלה. וזאת